מה הטעויות שכנראה כל מתחילה במיקרו עשתה, ואני פשוט רוצה שתדלגו על הטעויות האלה ויצא לכם מהלקוחה הראשונה את התוצאות הכי איכותיות והכי טובות. אז הטעות הראשונה זה עיבוי הגבה בצורה לא נכונה. בואו נבין את המדע מאחורי העניין, וברגע שאני אתן את המדע כנראה שאתם כבר תבינו את התשובה שלי. אז הגבה שלנו היא תלת ממד, הגבה הטבעית, והמיקרו בליידינג זה ציור שהוא דו-ממדי. עכשיו מה קורה? הגבה שלנו ככל שעולים למעלה מקבלת יותר נפח, יותר תלת ממד, וככל שאנחנו מתקרבים לקו התחתון של הגבה אנחנו מרגישים טיפה פחות נפח. עכשיו אם אנחנו נאבד את הגבה מהקו העליון של הגבה, מה שאנחנו נראה גם את הדו-ממד, גם את הציור, ונראה גם את התלת ממד, ואז מה שקורה זה ייראה כמו שתי גבות שונות. אבל אם נאבד את הגבה מהקו התחתון של הגבה ונתחיל את הקו טיפה מלפני הקו הטבעי של הלקוחה, מה שיקרה, השערה תתמזג בצורה מושלמת לתוך הגבה, וההמשך של השערה פשוט יסתתר בתוך הגבה הטבעית שלה, ואז התוצאה תהיה מושלמת ואיכותית. הטעות השנייה שמאוד מאוד נפוצה זה לא להתייחס לאור הפנים של הלקוחה. ומה זה אומר? אם האור יבש רגיל אז הכל מושלם והכל בסדר ותציירי איך שאת רוצה, אבל רוב הישראליות כנראה עם אור שומני באזור התי שלנו, ואז מה שקורה, השערות מתרחבות קצת יותר, ואם אנחנו נצייר מלא שערות ונפוצץ את הגבה בשערות, מה שיקרה, הם יתמזגו ביחד וזה יהפוך להיות כתם אחד שלם. אז מה שאנחנו רוצות לעשות זה קודם כל להתייחס לאור הפנים של הלקוחה. אם הוא מעורב, שומני, אתם חושבות שהוא לכיוון השומני, עדיף לאוורר את השערות. לא משנה אם זה אור רגיל, יבש, מעורב, שמן, אני תמיד אוהבת לאוורר את השערות. מקסימום בטיפול השני, אם אני רואה שחסר לי, אם אני רואה שעשיתי קצת פחות מדי, אז אני מוסיפה. תמיד אפשר להוסיף, אבל להוריד. הטעות השלישית שמאוד מאוד נפוצה זה לסיים את הקורס ולא לתרגל. תרגול קודם כל זה המיומנות של היד שלך. דבר שני זה הביטחון שלך. אם עכשיו תשכב לקוחה העמיתת טיפולים ואת פשוט תעשי עליה את הציור של המיקרו, אבל לא עבדת איזה שנה, לא תרגלת על לטקס, אפילו חודש לא תרגלת, לא עבדת, לא כלום, כנראה שהיד שלך תהיה פחות מיומנת, את לא תגיעי לתוצאה שאת רוצה, הביטחון שלך יהיה פחות, את קצת תחששי לגעת בה. תרגול זה האלף בית של המיקרו בליידינג. הטעות הבאה זה לא לעשות מעבר שני. עכשיו מה זה אומר? אנחנו עושות מעבר ראשון, מציירות השערות, הן מושלמות, הן יפהפיות, עומדות במקום, עשינו מסכת צבע, הורדנו את המסכת צבע, ויש כאלה שמתוך חשש לא לעבור במקום הנכון, פשוט מוותרות על זה. ואם את מוותרת על זה, זה אומר שנתת 50% עבודה, כי מה קורה? המעבר השני פשוט נותן לנו עוד אקסטרה של פיגמנט, עוד שמירה על השערות שיהיו קריספיות, שיהיו מושלמות, ושהיא תחזור לטיפול השני, את תוכלי באמת לזהות את השערות המצוירות שלך, את לא תראי אותם כזה, הם לא ייעלמו לך לגמרי אחרי חודש וחצי, המטרה שלנו זה באמת שהם יישארו לשנה שלמה.